קרקע ברחובות. וכמה היא מכרה את זה? 1.2 מיליון. ישב אצלי פה עורך דין שמבין באמת אחד התותחים, אחד המשרדים הגדולים, והוא סיפר שהייתה לו מטפלת שטיפלה בשלושת הילדים שלו. היא הגיעה אליו יום אחד להתייעץ איתו. אמר לו, תשמע, יש לי 200,000 שקל, אני הולכת לשים אותם בקרקע ברחובות. אמר לה, תשתגעת, אל תעשי את זה, מה פתאום? אני אומר לך, זה אמרת לו, לא, אני הולכת עם הלב שלי. עכשיו תחשבו, מה הדבר המדהים? עורך דין נדל"ן, שועל גדול, אל מול באמת אדם פשוט. הרבה פעמים דרך אגב אנשים עושים את הטעות הזאת, אומרים, אני אתייעץ עם זה וזה וזה, ודרך אגב, זה הכי טעות. מה שקרה בפועל זה שהיא שמה את הכסף, סיפר שהיא התקשרה אליו לפני 3 שנים, אמר לו שהיא רוצה למכור את זה, וכמה היא מכרה את זה? 1.2 מיליון. ובגלל זה אני אומרת, אם אתם רוצים באמת לעשות השקעה טובה, אל תיתנו לפחד לנהל אתכם, ואל תיתנו לעצות אחיתופל לנהל אתכם. בואו, תשמעו, תבדקו, תסמכו על עצמכם, תיכנסו שנייה לאתר, תקראו עלינו, תקראו על קרקעות בכלל, תראו מה מתאים לכם, מה הסכום שלכם, אנחנו נדע לכוון אתכם. אל תפספסו, שלא תעברו עוד כמה שנים ותגידו, יאללה, אני לא מאמין שפה הייתה רק חלקת אדמה. רוצים להיות גאים בעצמכם? להגיד לעצמכם עוד כמה שנים, איזה מהלך גאוני עשיתי. תפנו לקושאן, ותהיו גם גאונים וגם בעלי נכסים.